יש לנו תפילה גדולה להתוועד עם הלב השבור שלנו, ולפגוש שם אוצרות גדולים. יש לנו כל מיני דברים כאלה שבתוך מהלך החיים שלנו, שאנחנו היינו רוצים לעשות אותם, היית רוצה להיות עובד בעבודה מסוימת, אבל משהו בגוף שלך לא מאפשר לך את זה. המקומות אצלנו שאנחנו, שאני פוגש את הלב השבור, אלה מקומות שבכלל להסכים לפגוש את זה, זה המון. בתוך המפגש מול הלב השבור, אני יכול לזהות שיש שם כאב שאני לא סובל אותו. שבעצם כשאני עם הכאב הזה, אני גם לא סובל את עצמי. ככל שאני מפקיר את הלב השבור שלי, אז אני פחות מתפתח. אבל אם אני לא פוגש את הלב השבור שלי, אני לא מתפתח כי משהו שם לא נפתח. אני לא מגלה את מה שסתום שם. כיוון שההתפתחות שלי היא תלויה בלב השבור הזה. ממש תלויה. יש לנו עיניים ואוזניים ויכולת להריח. ולפעמים אני מגלה שאין לי פניות לראות את מה שנמצא מולי. פלא גדול. אם אני אסכים לפגוש את הלב השבור שנמצא בי, אני אוכל להסכים לפגוש לב שבור שנמצא אצל אדם אחר. אין שבור מלב שלם. אין שלם מלב שבור. האמת שזה גם הפוך. אין שבור מלב שלם, אבל גם אין שלם מלב שבור. ואין שלם מבן אדם שהוא שלם עם הלב השבור שלו.